ערב נפלא, ערב טוב לאוהבי השיר והספר מעפולה והעמקים. לפני שנתחיל במסכת הברכות, לכבוד הוא לעומק לפתוח ערב התימני שכזה עם השיר "שיר העמק" בביצוע היוצר נתן סלור, נכדו של המשורר נתן יונתן. נתן אלתרמן, אפשר לחיות כפיים בבקשה. אז קודם כל דברים של צביקה? אז נתן סלור, תעזר בסבלנות. הכוכבים בחוץ ובעפולה עיר היונה, חגיגת קיץ אמיתית, באיזה פלא, אין כאן שמחת עניים. יש כאן הערב אהבה עצומה למשורר ארץ ישראלי שהטביע חותמו על כל אוהבי השפה העברית. יותר מ10 אחים ואחיות התקבצו לשמוע ולהתרגש מאלתרמן בטעם מן לכל אדם האלתרמן שלו. דמותו מלאת ההוד של נתן אלתרמן, איש דרך המלך, חסרה בנוף הישראלי המשתנה בכל יום מחדש. איש רעים להתרועע, הנושא את קולנוסו הייחודי בשירה, היונקת מתרבות העולם ומבאר מהם היין המשומר היהודי העתיק. תלאה את אומן מלתאר את דמותו רבת הפנים וההפכים של מי שהוכתר בתואר גדול המשוררים העבריים לאחר המשורר הלאומי חיים נחמן ביאליק. אלתרמן בעמק הוא אלתרמן של בא מנוחה ליגע, של ייסוד קיבוץ תל עמל שהיה לימים לניר דוד, אחותו לאה ואישה משה להב היו ממייסדיו, כאשר בלילה אחד עברו בית אלפא להקים יישוב חדש בארץ ישראל. אלתרמן לא היה חלוץ, ידיו עדינות היו ולא גרומות, מיובלות כידי יקרים. חבריו לא היו הטוריה והקלשון, כי עם הקולמוס ועדיין בשיריו הנפלאים, ביטא באופן מעורר התפעלות את ההווי המיוחד לעמק לחלוציו ולבוניו. השי שהעניק לתל עמל ביום חגו, הוא מופת של אהבה והערכה ליישוב הציוני המתחדש, כמו השיר המושב ופי קול שיר העמק, אותו כתב עבור הסרט לחיים חדשים, שהוזמן על ידי קרן היסוד לספר את סיפור תחייתו ושובו של העם היהודי למחורתו. ערב טוב ליושב ראש אגודת הסופרים העבריים, הסופר המשורר צבי כניר. תודה לך שבחרת להציב את הפריפריה במרכז, ליצור שיח מחבר, להציב את אגודת הסופרים בקדמת החזית התרבותית ולהנגישה לכלל אזרחי מדינת ישראל מתוך אמונה ששיר הוא אהבה גדולה ללא שיוך גיאוגרפי. ערב טוב למנכ"לית האגודה הסופרת ומשוררת נירה תובן, על היותך הרוח הטובה הבונה קשרים יציבים על מימי הסוערים של החברה הישראלית. וידוי אישי, בהיותי מנהל חינוכי בפנימייה טיפולית לילדים ונוער בעפולה, פגשתי את פניה היפות של ישראל בדמותה של נירה, שמזה למעלה משני עשורים מגייסת את חברה, ופעם בשנה מקיימת חגיגת רכישת נעליים לכל ילדי הפנימייה. זוהי המציאות לאותו נירה. ערב טוב לנציג האגודה בחיפה ובצפון המשורר והסופר שלמה אברמוביץ'. ערב טוב למשוררת רחל אשד, אשר נבצר ממנה להגיע לכאן. ואתה מוזמן לשאת את ברכת האגודה, יושב ראש האגודה צבי כניר. בבקשה, צבי. ערב טוב, אפשר בלי מיקרופון, נכון? האמת היא, אני כמעט נרגש. צבי כניר גש, שימים לב, זה חרוז. הרעיון לקיים מפגש ספרותי בעפולה כבר רץ לי בראש כבר חודשים ארוכים. אני ידעתי שיש בסביבה, באזור, בעפולה, אנשים שאוהבים לכתוב. אני לא הייתי בטוח שיש פה מספיק אנשים שאוהבים לכתוב, אבל לכתוב אני ידעתי. לכן חשבתי שמן הנכון הוא, אני לא קורא לעפולה פריפריה, דרך אגב, אני בכלל לא מקבל את המושג הזה של פריפריה. זה תמיד המצאה ממשלתית, כשאתה רוצה לתת כסף למישהו, ומישהו לא, אתה אומר, זה פריפריה. לדוגמה, אם אני אעשה פעולה כזאת בבת ים, אני אגיד שזה פריפריה. אבל גבעתיים זה לא פריפריה, כי המרחק הוא בעצם אותו מרחק. הפריפריה זה סתם המצאה, אני חושב, הנה פה החש, אז זה לא פריפריה. יש פה אנשים, פעילים, מתפתחים, תורים, מתפתחים, אז מה זה פריפריה? המרחק. אבל מה שקרה הוא שדווקא תקופת הזום, אני קורא לזה, לא הקורונה, תקופת הזום עשתה משהו לנושא של קריאה ותרבות, לפחות אצלנו. אנחנו היינו הראשונים שתפסנו שאפשר לעשות אירועים ברמה גבוהה מאוד,
באמצעות תקשורת של זום, תקשורת אחרת, עם מה שאתם קוראים פריפריה. זאת אומרת, עם חוץ לארץ. בתקופת הזום היו לנו כמה וכמה קבוצות משתתפות באירועים שלנו, בארצות הברית שלוש קבוצות, באירופה שתי קבוצות, וגם באוסטרליה קבוצה שכל פעם באה בטענה שאנחנו לא מוכנים להסתקרן לפי השעון שלהם. אז, ואז התברר גם לנו שיש רבים ורבים בעולם שמרגישים צורך להיות חלק מהקהילה התרבותית או הספרותית. אני מאמין שאם מצבה של הספרות במדינת ישראל לא כל כך גרוע, מצבה של התרבות במדינת ישראל לא כל כך גרוע, אז גם לא היינו נמצאים בתקופת מתח כזו בתוך תוכנו. אני מאמין שהספרות וההומניסטיקה והשירה וההבנה הדדית והפתיחות היו אחרת, והיו אחרים, והיחס בין חלקי הציבור היה אחר, אם האנשים היו קוראים באמת, לא איזשהו, תסלחו לי, דפוק אחד אומר, צריך להפיץ את מנשי בית המשפט העליון ובצורה. אם הוא היה קורא. אז אני חושב שקריאה על כל משמעותיה, ספרות, שירה, יש קורא מאחד. זה המקור שאנחנו לא עוסקים בפוליטיקה, שכל אחד יש לו את העמדה שלו, ודתי ידועה, כל מי שעוקב אחריי. אז קודם כל אני מאוד שמח שאתם פה ואנחנו נפגשים, אני מקווה שיהיו אירועים נוספים, אבל אני רוצה שני היבטים אישיים. אני מצטער שאולי אני פוגע בהרצאה או בשיר. רציתי להפתיע אתכם ולהביא את דני רובס. דני רובס גר פה בכפר קיש. התכוונו לבוא ולעשות איזושהי וריאציה על השיר האמת, אבל הוא הודיע לי ברגע האחרון שהוא לא יכול להגיע כמו. יש לו שופע אחרת. הוא כותב, אני בטוח שיהיה מרגש, יביא מנוחה ליגע ומרגוע לאמן. אז מפה אני כבר אקפוץ לשיר האמת. ואספר לכם משהו אישי. סיפרתי את זה בכמה מקומות, אז אני מצטער אם אתם שומעים את זה שוב. אני הייתי עולה חדש, אפילו מעפילים, והביא אותנו בינואר 48, בקפריסין, בשיקול עולים בטבעון. וזה הצד השני של העמק, או תחילת העמק. אף פעם לא ידעתי אם זה עמק זבולון, אם זה התפר, אם זה עמק ישראל, אף פעם לא היה ברור לי. כן, קיבוץ סלונים למטה זה עמק ישראל, לא יודע. שער המקים בצד השני זה עמק ישראל, לא יודע, לא משנה. את האבות מיד לקחו. להגנה, לקחו אותה. נשארו אמהות. זה תמיד קורה כשמדבר על אמא שלי, זה מאוד מעניין. נשארו אמהות עם התינוקות. בשיר העברי הראשון, שאני זוכר, היה לי מושג שזה אנטון. זה היה שיר העמק. עכשיו, למה שיר העמק? כי שיר העמק נתפס אצל האימהות שבאו מאירופה כשיר ארץ. ואיך מרגיעים ילדים קטנים, תקופת מלחמת השחרור, שצריך לברוח למערה שהיא הייתה בעצם המקלט. אז הם היו שרות את מנה, אף אחד מהם לא הבינה על מה השיר, ואף אחד לא הבינה שזה שיר חושך. שיר של לילה, שיר של הפלולית, שיר פה, שום אור. נא, אלא מילאים, זה היה שיר הארץ, זה השיר שנשאר לי בראש. כך שלא רק זאת, שגדלתי קצת יותר, היינו משוכנעים בדימון בסביבה, שמי שנפל שם זה אלכסנדר זייד. לא משנה שהתאריכים לא חופפים כנראה, אבל זה היה טוב למיתוס שמי שגר שם בסביבה. אז אני לא יודע אם עוד ידברו פה על שיר העמק או לא ידברו על שיר העמק. כמו שהמנגינה שלו היא מנגינה סופי שאתה אמרת. עכשיו אני כבר יודע, נכתבה כניפוי לסרט של קרן היסוד. מה? 36. 36? לא ארבע? ארבע. 34? הסרט? 34. 34, הנה המורחית. אבל יש אומרים שכשביקר אחד המנהיגים של התנועה הציונית בגרמניה במרתף הגסטאפו, הוא שמע פתאום את השיר, אבל את המנגינה יותר, שיר האמת, מה פתאום בגסטאפו. כי מסתבר שהיה איזשהו שר גרמני שביקר פה בארץ, כי רצו לעשות איזשהו עסקים פה, לקחת את הקליטים, זאת אומרת, השיר הזה הוא שיר בעיקר בגלל גם המנגינה, כי אני לא מניח שבגרמניה הבינו את המילים, אבל בעיקר בגלל המנגינה. אבל לגביי, זה השיר הראשון ששמעתי.
וזה, לא ידעתי מי זה אלתרמן, ולא ידעתי על אלתרמן תל אביבי, אלתרמן של אהבה, או אלתרמן של שנאת אנשים, לא ידעתי את כל זה. ידעתי, נא נא, לילה מילל, זה שיר העבק, שבכל חדר, גרנו בשיכון עולים בטבעון, אם מישהו מכיר, חדר, חדר, עוד קיים, חדר, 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 משפחה, כל חדר, והיית שומע בסביבון 8-9 את האמהות, במבטא הונגרי, רומני, פולני, בעיקר שהיה קשה להגיד את החטא, אז, אבל, כשהיום, גדלתי קצת דום העמק, הנה, למטה, העמק, כל נמצא. אז אלתרמן פה התחבר, מבלי שהוא התכוון, הוא התחבר פה להרבה נימים של הרבה אנשים במדינת ישראל. באמצעות השיר הזה, ועוד איזשהו שיר אחד מלא שלו, שקשור לעמק. ועל זה בתחזיבה תדבר, אני מאמר, אז אני לא יודע, אני מאמר. אז שנשאלתי, באמת שנשאלתי ברדיו, נכון? מה זה היה? למה דווקא שיר העמק? לא רציתי להגיד בדיוק לעמק. אמרתי, תשמעו, העמק, אלתרמן, העמק, מתאים לפתוח אירוע כזה באפולה, שבשבילי כילד הייתה מקום שבו היו עושים את החתונות, כי הכל שאולם חתונות בזמנו, הוותיקים בטח זוכרים, מה? משהו כזה, ולא היה בכל האזור, אז מטבעון היו לוקחים אותנו או מתחתן פה. אז תמיד ידענו שמקבלים הזמנה ויש חותם בדואר אפולה, אכלנו אותה. צריך לנסוע לחתונה פה לאפולה. וזהו, פחות או יותר, אני רוצה להגיד חלק מכם המתגברים יותר, צעירים ממני אבל מתגברים יותר, שתקחו דוגמה ממני אם אפשר. אני למדתי עם זיבה בתיכון. כשאני התחלתי, זיבה כבר הייתה פרופסור שכבודה, אני עפר לרגליה בעניין. ואני רק בגיל 66 הוצאתי רומן ראשון. רק בגיל 67 רומן שני. ובגיל 70 רומן שלישי. ובגיל 72 ספר שירה ראשון. ובגיל 74 ספר שירה שני. ואל תשאלו תכף נגיע לזה, כן? אז תדעו לכם שבתחום הזה יש גם חיים אחרי המוות. מה אני אשמידה לגלי ביטה? אני רואה פה שופט בחוזי בדיוק. אני יכול להפש לבנות. לא, לא, אני אגיד אחרי 74, אני אגיד עוד משהו. אז אני משאיר אתכם במטה. תראו, אני במצליחו, אני עורך דין. אני מתפרנס מעריכת דין, יש לי משרד עורך דין. הספרות הזה זה סוג של הובי. אני באתי לאגודת הסופרים כי הייתה בפשיטת רגל, והם חיפשו מישהו שמסיב אותם בפשיטת רגל. והצלנו אותה יחד עם החברים שנמצאים פה בפשיטת רגל, והיום היא אגודה חזקה, פורחת, וכפי שאתם רואים, אנחנו פה פועלים בכל הארץ, גם בפריפריה. עכשיו, אני בזה מסכם, כי אתם רואים, אני יכול לדבר הרבה בלי להגיד שאני נרגש. המשך הפעילות המשותפת שלנו תלויה בכם. כמובן, יש חברים פעילים, אני רוצה להודות לעמנואל על כל המאמצים. הוא חבר, והוא באמת, אתם יודעים, יותר מאיתנו. אני אומר, הוא לבד לא יכול. הוא לבד לא יכול. יש מקומות שאנחנו מתחברים עם הרשות המקומית. אחד מחלקת הפוליטיקה, יש מנהל מחלקת תרבות, שיהיה ברמה אני צריכה אתכם, יש מנהל מחלקת כזה, ויש מתחיל סיפור. אבל העיקר והגרעין המרכזי, זה החברים שנמצאים פה במקום, שאם הם רוצים ומחפשים מקום, לא רק להקשיב ולשמוע סופר או חוקר ספרות או זמר, אלא גם ללמוד, להשמיע משלהם, להחליף דעות, לפתח את הכישרון החבוי שבגלל נסיבות החיים היו צריכים לוותר עליו ולצחוק אותו הצידה. ועכשיו נסיבות החיים מאפשרות להם קצת לפתח, זאת ההזדמנות. ואני אשמח מאוד לבוא הנה מתי שתגידו, יש הרבה מכרים פה ובסביבה ובאזור, שיהיה נחמד מאוד. גם אתמול הייתי בצפון פה, ואני מאחל לנו ערב טוב ונעים מאוד, ושהספרות תתפתח. אני יודע שיש לנו מלחמה גדולה עם הניידים, עם האינטרנט, עם הטלוויזיות והסדרות, אבל אני מרגיש בשנים האחרונות איזושהי התעוררות, משהו מתהפך. אנשים קצת מתחילים להיבהל מהסדרות, מתחילים להיבהל קצת מהנייד, מכל הפייסבוק וכל זה,
והם מחפשים עוד פעם את עצמם. דרך אגב, אני מרגיש שזה גם צריך לנכדים שלי. הפתעתי, יש לי כמה וכמה נכדים נכדות שקורות. קוראים את הספרים, והם שואלים אותי איזה ספר לקרוא, דבר שלא כל כך הייתי מוכן לו. אני לא מכיר את הסיפור שלנו. אז חבר'ה, יש לנו משימה משותפת, גם ליהנות וגם להמשיך ולהוביל את הספרות העברית. אני לא יודע מה עם המדינה, אבל ספרות עברית אנחנו חייבים לשמור עליה. תודה רבה לכם. כאן, לפני ששלמה אברמוביץ', שראש העבודה בחיפה בצפון, נושא דברים, אני לא יכול ככה לעבור על זה כדבר שבשגרה. נמצאת איתנו כאן מי שבאמת העלתה את הפולה מפריפריה לליגת העל ולמרכז במשך למעלה משנות דור פלוס, אותה מכסף. שמה השני כאן היה בעפולה, למי שלא יודע, מלכת התרבות של העמק. אהלן, שלום לכולם. כמובן אחד שזה שני משפטים על אלתרמן, זה כבר דברים, אבל אני אתייחס דווקא לדברים שראיתי ושמעתי כאן ברבע שעה האחרונה. אז דבר ראשון, הרבה אנשים פה דיברו באיזה סוג של בקול שקט כזה ומצטנע, כתבתי רק את זה ואני רק מתכנן ואני מתכנן לגירה וכולי וכולי. המבחן התוצאה, מבחן התוצאה, יש פה כאילו של אנשים שכותבים. זאת אומרת, איפשהו היה זה קול קורא, והתוצאה האמיתית, מבחן התוצאה, היא שהגיע לכאן אנשים כותבים וזה נהדר. דבר שני אני רוצה לומר לכם, יש הרבה פה גם שמעתי בין השורות של אנשים שהגיעו לנושא של הוצאת ספר, נשמע להם כמו איזה משימה בלתי אפשרית, או קשה, או כזאת שצריך לחכות, טיימינג, או לדחות את זה. אני רוצה להגיד לכם שהיום אנחנו בעידן שבו להוציא ספר לא כל כך מסובך. לא כולם מוציאים את הספרים שלהם בהוצאות הגדולות. אגב, גם בהוצאות הגדולות, רובן הן כבר יותר קצת מסחריות היום, ולכן אני אומר, הוצאה עצמית של ספרים בצורה נכונה היא דבר שהוא נגיש וניתן, ואני אשמח לתת לכם הרבה מאוד עצות בתחום הזה. אני ואשתי הפקנו למעלה מ-150 ספרים עבור אנשים בדיוק מהסוג הזה שלא רוצה ללכת להוצאה גדולה, ואפשר להפיק ספרים היום בצורה מאוד מאוד קלה ונגישה. דבר נוסף, דיברו פה על העולם הדיגיטלי וכו', אני יכול לומר לכם שכמה, פרסמתי גם ספרי שירה וגם ספרים, וחלק מהשירה שלי התפרסמה בספרים שאפילו נמכרו בחנויות במספרים מאוד מאוד קטנים. ואז יום אחד קם ועלה דבר שנקרא דה מרקר קפה, זה היה הפייסבוק של פעם, מי שזוכר, וכל מי שעוסק בשירה ובכתיבה יודע על זה. ואני פרסמתי בדה מרקר קפה שני שירים שהופיעו בספר שירה שלי שנמכר, שומו שמיים, לא תאמינו, למעלה מאלף עותקים, שזה כאילו בסוף בעולם השירה, זה כאילו וואו. ופרסמתי את זה בדה-מרקר קפה, וקמתי למחרת בבוקר, וראיתי ש4,000 איש קראו את השירים שלי בדה-מרקר קפה, שזה לא עלה לי שקל, זאת אומרת, כתבתי את זה, פרסמתי את זה. זה קורה היום בפייסבוק, זה קורה היום בטוויטר, זה קורה היום באינסטגרם, אנשים נחשפים ליצירה ולשירה בהיקפים הרבה הרבה יותר גדולים מאשר של ספרים שנמכרים בחנויות, ולכן צריך, מה שנקרא, להכיר גם את המדיה הזאת ולהכיר אותה. ואפרופו הכינוס הזה ומה שצביקה אמר, אז באמת אנחנו עומדים לרשותכם ומה שנקרא, נשמח לחזק את הפעילות הזאת. אני רק מהמעט ששמעתי פה, יש פה קבוצה של כותבים ויוצרים, ואנחנו נוכל לעשות דברים, להביא לכאן גם אנשים ולעשות עם הכוחות שלכם, וזה יהיה נהדר. רק מילה אחת על אלתרמן, בכל זאת אם כבר אנחנו מדברים על אלתרמן. אלתרמן היה גם עיתונאי, גם סופר, גם משורר, גם פובליציסט, גם מתרגם. עשה המון המון דברים. בשפה של היום קוראים לזה רב תחומי. רב תחומי פעם זה היה כללה, זה היה סוג של העלבה כזאת, עדינה, שמישהו לא קצת שבטי, קצת מתמזר, קצת ממוקד, היה רב תחומי. אם הוא היה חי קצת יותר שנים, כבר בגיל צעיר, אז היה יודע שמה שפעם קראו לזה רב תחומי, וזו הייתה העלבה, הפך להיות היום הבסיס להצלחה. זאת אומרת, הניקוד להצלחה ברעיון בחיים, מי שרוצה להצליח בחיים בעידן המודרני, חייב להיות רב תחומי, ואלתרמן היה רב תחומי. נסיים בזה, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. סליחים להזמין את
נתן סלום, אז אותה יוצר והמוזיקאי, נכדו של נתן אלתרמן בשיר העמק. בבקשה. תודה רבה. אני גם אגיד שמרגש מאוד להיות כאן, באפולה, המקום המקסים הזה, בערב הזה. ושיר העמק, כפי שסיפרתם, 1934, הסרט לחיים חדשים, והלחין אותו דניאל סמבורסקי, ואני בטוח שכולכם מכירים ויודעים בעל פה ומוזמנים להצטרף אליי. פרופסור זיוה שמיר, כלת פרס ביאליק, חברה באקדמיה הלאומית לתחום העברי ולתדהמתי, כשקצת למדתי לבטא גיליתי שהיא עדיין לא קיבלה את פרס ישראל, שהעניין הזה חייב להיות מבוקן כאן ועכשיו. פרופסור זיוה שמיר, בבקשה. ומצאתי את עצמי עם שני סמי משפחה של אלתרמן, בן אחותו ונכדו, וזאת זכייה בפני עצמה. וגם נפגש, אני נפגשת עם קהל, ציבור לא גדול, אבל איתן, של אנשים של פולווי ספר, וחלקם אפילו אמרו לי שהם מעריצים גדולים של אלתרמן. ואם זה לא הספיק, אז יש מציאה נוספת שבזכותה כדאי היה לי להגיע עד הפעולה, מר שלמה אברמוביץ' שלח לי כבר בווטסאפ משהו שכתב ביאליק ולא הכרתי אותו,
על ביאליק כתבתי 15 ספרים, על אלתרמן רק 9, והנה התגלה לי משהו שביאליק כתב ולא ידעתי על קיומו. אומנם זה רק מודעה בעיתון, אבל אמרתי למרקמוביץ' שביאליק אפילו כשהוא כתב רשימה של חפצים שהוא לקח איתו באונייה, הוא טבע עליהם את חברת הביטוח, גם הרשימה הזאת מעניינת אותי, כי אני רוצה לדעת איך הוא קרא לגופיות ולדרביים. אז ביאליק איבד את מקלו, הוא כתב מודעה די ארוכה בעיתון, ונזכרתי שכשהוא הגיע לארץ בשנת 34, שהיום נזכיר אותה כמה פעמים, הוא כתב שיר מהשניים שלושה היחידים שהוא כתב בהגייה הארץ ישראלית הספרדית, ולשיר הזה קוראים מדינת הירק. הוא מסיים את המילים: רק אפון המסכה עמד מן הצד על מקלו ובשאר, לא נעד ולא נעד ולא נעד, איך אוכל לנוע, איך אוכל איך אוכל את המילה ירקים, אז אם כן, הוא איבד את מקלו, ומי שהגיע עם מקלו ותרמילו, זה לא רק היהודי הנודד שהגיע אז ארצה, הייתה אז עלייה גדולה בגרמניה, אלא גם ביאליק בעצמו, והראיה שאם רוצים לקרוא את השיר הזה בעברם, ארץ ישראלית, ספרדית, מתחילתו ועד סופו, כשמגיעים אל הבית הזה, מוכרחים לעבוד להגיע אשכנזית. זאת אומרת, שביאליק כתב פה גם על עצמו כעל עולה חדש. טוב, אני אמרתי לאקי שההרצאה שלי על אלתרמן והעמק תהיה הרצאה אוקסימורונית, שתפגיש ניגודים שאינם מתיישבים זה עם זה. כי אלתרמן בעצמו היה אוקסימורון מהלך. הוא היה גם פציפיסט וגם ביטחוניסט. במונחי ימינו גם ימין וגם שמאל. הוא היה גם איש רוח וגם איש מדעי הטבע, הוא הרי היה מהנדס חקלאי, הוא גמר אגרונומיה וטכניון בצרפת. הוא היה איש משפחה למופת, אבל הייתה לו גם אהובה קבועה שקצת פגמה, קצת העיבה על האידיליה המשפחתית. והיו לו עוד כל מיני ניגודים שלא פה המקום לפרטם. אבל בעיקר הוא היה משורר לאומי שעקב אחרי כל הצמתים החשובים של עמו, אבל גם בוהמיין שישב בבתי הקפה וכתב שירה קלה והומוריסטית. שירה הומוריסטית למען הבמה הקלה, ובית הקפה היה הבית השני שלו. אז בנושא העמק, גם בנושא העמק, התערבו אצלו גם עניינים רציניים בעלי חשיבות לאומית, אבל גם עניינים קלים ורדודים שעמדו בסימן החלוף, כל מיני אנקדוטות ודברים פחות חשובים. אלתרמן הגיע ארצה כידוע ב-25, בגיל 15, ישר לתל אביב, והוא התאהב בעיר הזאת, שהייתה בת גילו, ואם אצטט שורה מתוך אחד משיריו, כתלמיד לגימנזיסטית, כן? אהבה ראשונה. והוא היה גדול משורריה של העיר תל אביב, והוא ליווה את
את הקמת העיר בשירים קלים ובשירים קנוניים, ומיתרון הפרספקטיבה אפשר לומר שלא היה לתל אביב מאהב כמו אלתרמן, וספק אם יהיה לה בעתיד הנראה. אבל אם היה מקום ברחבי ארץ ישראל שאליו הוא היה קשור בכל נימי נפשו אחרי תל אביב, הרי שהיה זה העמק, אפילו יותר מירושלים או מארץ הנגב שהוא כתב עליה מחזור שירים ארוך. אז מה פשר המשיכה הזאת לעמק ישראל? חברו כאן, כמו שאנחנו נראה, גם עניינים כלליים וגם עניינים אישיים, גם עניינים אקטואליים וגם על זמנים. אלתרמן כביכול מעט לדבר על עצמו, וזה נכון, אבל הוא בהחלט נהג לפרוק את הסודות הכנוסים שלו, של חייו, בין שורות השירים. הוא עשה את זה גם בשביל עצמו, גם בשביל חבריו, והוא גם השאיר משהו בשביל חוקריו לעתיד לבוא. אז כמה מילים על ההבדל בין ביאליק לאלתרמן בנושא הממד האישי, האוטוביוגרפי. ביאליק כאילו סיפר על עצמו הרבה, על בית אבא אמא ועל סבו ועל היתמות, ואלתרמן לא פנה לכתיבה אוטוביוגרפית, למעט שניים שלושה שירים במחברת שיריו הראשונה שהוא הביא איתו מלימודיו בצרפת. והמחברת הזאת נגנזה, בעולם לא התפרסמה בספר. אבל אני טוענת שלמעשה אלתרמן סיפר על עצמו יותר ממה שסיפר ביאליק על עצמו. כי קל מאוד להתבלבל, מסתכלים רק על הקנקן, מבלי לבדוק מה מסתתר מאחורי הקנקן. השירים האוטוביוגרפיים של ביאליק הם בעיקרם אגדות לאומיות שביאליק ניקס לעצמו ואמר בדידי עבר עובדה, כן? אם יש סיפור תלמודי למשל על תינוק שהושלך להשפעה ובא אליהו הנביא ולימד אותו קריאת שמע, אז ביאליק בספיח מספר כאילו הוא היה התינוק שהוטל להשפעה ולחק מנקת נוכריה. וכך הוא הפך סיפור לאומי לסיפור אישי, כאילו. כשביאליק רצה לפרוק באמת, היה לי בו משהו אינטימי שהכביד עליו, הוא בחר לעשות זאת דווקא בכתיבה הבדיונית שלו. במילים אחרות, כשהוא סיפר על, סיפור, על גיבורים פיקטיביים, הוא בעצם סיפר את האמת על עצמו. אצל אלתרמן זה היה הפוך, לגמרי אחרת. אלתרמן כביכול לא סיפר על עצמו, אבל יצק בין השורות תכנים אישיים כמוסים, והוא סיפר תמיד אמת לאמיתה, לא אגדות, לא בדיות, הוא סיפר באמת על עצמו. הוא התוודה בשירים שלו על הקונפליקט שהיה לו אם להיות מהנדס או משורר בוהמיין. הוא תיאר את קשיי המחלה של אביו, מחלת סרטן הגרון. אתם שומעים את חרחור הצמר בשירי מכות מצרים. הוא תיאר את קשיי המחלה, הוא סיפר גם על הקורבן שהקריבה רחל רעייתו, ועוד ועוד. הוא סיפר הרבה מאוד על עצמו, אבל לא בצורה של כתיבה אוטוביוגרפית. וכך גם לגבי העמק. מצד אחד, אלתרמן ראה בעמק את הסם התבואה הגדול של המדינה שבדרך, והתייחס אליו כאל נכס לאומי במדרגה ראשונה. מצד שני, היו לו גם סיבות אישיות לנסוע לעמק, או לעבור דרכו בדרך לעמק הירדן, וזה מסופר בין השורות. הוא כתב על העמק גם שירים רציניים, וגם זוטי זוטות. כשהוא חזר ארצה מצרפת מהלימודים האקדמיים עם תעודת אגרונום בכיסו, הימים היו ימי מוראות תרצה, ואלתרמן כתב שירים שנגנזו
כמו אורגי השדות, שיר לא ידוע, אני מסופקת אפילו אם חברים פה יודעים, המשפחה אני מתכוונת, שמראה כמה עמל צריך החקלאי להשקיע בגידול התבואה, ואיך אפשר בלילה אחד לשרוף את השדה ולחלוק את כל העמל. השיר מתאר את שמי התכלת ואת הטרקטור שמתייפח ואת השדות המחייכים, ואז, מתוך הכפרים העומדים מרחוק על גבעות כטורפים כבירי לשדות, בזחילה מדברית קדמונית מכל חוק, יורדים בורגי השדות. מתואר כאן איך בלילה בוערת הקמה בעמק ישראל, איך הלילות יפים, אבל הם יפים כי בוערות מדורות ענק, וזה כאילו אסתטי מאוד, אבל זה היום ונורא. איך הגורן פתאום מתקשטת באש, רמז לשיר הארס של עמנואל הרומי, בוערת הגורן, בוערת הגורן בתל יוסף, וגם בבית אלפא, נראה השן, שנכתב ב-29 על מאורעות תרפ"ט. ויש גם, רמז מהיפים הלילות בכנען של יצחק הצנלסון. לאלתרמן היו בשנות ה-30 כמה סיבות ישילות למסוע לעמק. אחותו לאה להב, שבנה אקי ידבר בהמשך, הצטרפה לקיבוץ תל עמל, לימים ניר דוד, ולימים גם אמו של אלתרמן, בלה, עברה לגור בקיבוץ, אבל בראשית שנות ה-30 הוא נסע לעיתים קרובות לאהובתו עברייה שושני, בת למתיישבי ראש פינה, שקיבלה אז משרת גננת בקבוצת גניה, ואלתרמן נסע לבקר אותה וכתב לעיתונים גלויות מעמק הירדן. ייתכן שהוא נסע מחיפה, הוא עבד אז בעיתון בחיפה, יכול להיות שהוא נסע מחיפה ברכבת העמק שעברה דרך חפולה בדרך לעמק הירדן. יש בשירים שלו המוקדמים לא מעט אזכורים של תחנות רכבת. אז אתם רואים באלתרמן שילב בשירים הלאומיים שלו גם את היסוד האוטוביוגרפי הרגשי, אבל את זה לא ידעו קוריו, ורק אם חוקרים את היצירה שלו, אז מתגלה התמונה בכל צבעיה. ואתם מגלים את העמק באחדים משיריו המוקדמים, ב-34 אתם כבר שמעתם, הוא כתב אז לא רק שירים ז'ורנליסטיים בעיתון הארץ, אלא גם שירים לסרט תעמולה ציונית, שערכה מרגוט קלאוזנר בקרן היסוד. אחד מהם היה שיר בוקר, שפותח במילים נערים כבר השמש מלהטת, ובעמק עוד נוצץ הצהר. אז אלתרמן האגרונום תיאר כאן תופעות טבע ידועות. באמת, השמש מחממת קודם את ראשי הערים, ואחר כך החום מאייד את רסיסי הטל שבעמק. אבל במקביל הוא הכניס לתוך התיאור האימפירי הזה של מהנדס חקלאי גם כוונות סמליות מתחומי הפוליטיקה, כי השיר מעפיל עם החלוצים שבעמק אל ראש ההר ואומר, בערים בערים זרח אורנו, אנו נעפיל אל ההר, האדמון נשאר מאחורינו, אך רבה הדרך למחר. זהו שיר אידיאולוגי סמלי שמתאר את מפעל ההתיישבות במונחים של זריחת השמש והפלה אל ראש ההר. כמו בשיר ההמנוני האחר של סמבורסקי ויצחק שנהר, פנינו אל השמש העולה. החזות הפסטורלית של השיר מטעה,
כי הוא מדבר על הקשיים הרבים שכרוכים בהקמת המפעל הציוני. וכך גם בשיר העמק ששמענו עכשיו בפיו של נתן סלור, זה לכאורה שיר פסטורלי, בא במיוחל היגלה, הוא מרגוע להמל, כל כך הרמוני ויפה, אבל לאט לאט מתברר שהחזות הפסטורלית הזאת מטעה, ומאחוריה מסתתרת מציאות קשה ביותר, תמונת שומר שרוכב על סוסות, ויריעה מפלחת את חזהו, מקפחת את חייו. אז על מחיר התמים של המפעל הציוני, נשא בפזמון הקל הזה, קל כביכול, שמתחיל לכאורה באווירה של תנומה רובעת בכל דממה דקה, ובסוף בכל עלות מלחמה וזעקת שבר. השיר מתכתב גם בשיר של צ'רניחובסקי שנכתב ב-34 בעיצומם של מאורעות הדמים, שמתחיל במילים מושבה נחה בעמק. אלתרמן הרבה להתכתב עם שומרי דורו. אבל באותה שנה, 34, הוא כתב גם שיר קל, כדוגמת מה לעשות שאני יפה כזאת, כן, שיפה כמון יהם מן הים עד הירדן. והדוברת בשיר היא כנראה עברייה ובתו הראשונה, שבאמת הייתה מהצעירות היפות ביותר בארץ באותה עת, וכשפגשתי את בנה באוקספורד, ראיתי שהיופי עבר גם לדורות הבאים. בשיר נאמר, יש לי גוף קליל קליל, כי נולדתי בגליל, יש לי רגל חמודה, כי גדלתי ביהודה. ובאמת עברייה נולדה בגליל, ואחר כך עברה לירושלים, אז היא גדלה ביהודה. אתם רואים איך אלתרמן כתב בשנות ה-30, גם שירים לאומיים נכבדים על העמק, לרבות שיר כמו המגדל הראשון, כן? ההמנון של קיבוץ תל עמל, קיבוצה של אחותו לאה, שהיה היישוב הראשון של חומה ומגדל. יש טוענים שכבר חיטים, אבל אנחנו לצד תל עמל. ובצד שירי התעמולה, וההמנונות הציוניים היו גם שירים קונדסיים כמו חנה להתבלבלה, ובזה אני אסיים. אז שאף אחד לא ייעלב כאן, אבל עפולה בירת העמק באותם ימים הייתה העיר של רחוב אחד, היא הייתה בת 10 שנים בקושי בירת העמק. הייתה בירה מיה. כן, ותל אביב נחשבה לסמל הפרובינציאליות. רק 3 שנים לאחר שמוסתר, הוא קם בבנק, וגם הוא נסגר בשנת 34. אז אלתרמן כתב שיר על זוג צעיר מהפולה שנוסע לראות את האנגלויאדה בתל אביב, בעיר הגדולה, שבקושי מלאו לה אז שנות דור, חצי יובל שנים, והוא הביט לו מנגינה חסידית שהוא הכיר מבית אבא, ולימים השיר הזה, דווקא השיר הזה, הפך לספינת הדגל של הזמר המזרחי, וכשדקלון קיבל השנה את פרס ישראל, והשר יואב קיש פיזז איתו קלות לצלילי חנה להתבלבלה, אז נכתב בעיתונים שדקלון שם את הצלילים האלה על המפה ונתן לגיטימציה למוזיקה המזרחית. דקלון, כך נכתב, גרם לנו לא להתבייש במוזיקה שלנו. מיינד יון זה מוזיקה חסידית במזרח אירופה. דובר בתקשורת על הצלילים התימניים של השיר, שספג דקלון בבית אבי, ועל מזמורי בית הכנסת שהוא שמע בזמן התפילה. רק אלתרמן, מכל האנשים, לא נזכר בכלל בכל הכתבות שנכתבו השנה על דקלון. אז אני אומרת שאם כבר ניתן הזמר המזרחי אימצו את הפזמון חנה להתבלבלה, אזי אלתרמן ויצירותיו על העולים מתימן ומהבלקן וממרוקו יכולים לסייע באיחוי אקראי בין חלקי העם
ולשמש מופת למיזוג גלויות. הפזמון הזה, למרבה האירוניה, יש בו לחן חסידי, מזרח אירופי, ביחד עם מילים של אלתרמן, יליד רוסיה הלבנה, שבשיריו ניתן לאתר גם משקעים משירת ביאליק, יליד אוקראינה, סלל את הדרך לחדירת הזמר המזרחי אל לב הקונצנזוס. זה רק בישראל, תודו. אז משפט אחרון, אלתרמן היה הראשון שכתב פזמון על עפולה, אחר כך כתבו עליה גם חיים חפר וגם עוזי חיטמן, ואני אינני יודעת אם בעפולה יש רחוב אלתרמן, אבל אם אין רחוב אלתרמן, צריך לדאוג שיהיה. כי אלתרמן היה הראשון ששם את עפולה על מפת הזמר העברי. תודה רבה לכם. תודה רבה לפרופסור זיוה שמיר. זאת ההזדמנות, אגב, ייתכן שזיוה לא זוכרת, היום היא חוגגת עם אלי, אלוף נעוריה, אהבת חייה, 58 שנות נישואים. בהחלט מגיע לה למשל. אוקיי, אנחנו נשמע מנתן, נתן סתם כרגע את השירים. צריך לצלצל פעמיים לכלניות, בבקשה. שני השירים הבאים, הלחין אותה משה וילנסקי, שגם הוא כמו סבא של יליד ורשה 1910, שניהם עלו לארץ שם לתל אביב ויצרו יחד המון המון פזמונים ושירים, גם את השירים התימניים שהרבה פעמים, כמו שזיוה אמרה, חנה נדלבלה הוא בכלל הלך מחסידי, אבל הרבה מהשירים של אלתרמן וילנסקי הם שירים תימניים, בחרם תימן, בחרמי תימן, גדל ירב האיש, ושני הפולנים האלה היו באמת גם תרמו רבות לשירים האלה ולזמרות הגדולות התימניות של אז שהיו ברכה צפירה, אסתר גבריאלית והגדולה מכולן, שושנה דמארי. אגב, מה שאת דיברת על נקלון, שלא הוזכר אלתרמן בשום אף אחד מהפעמים, גם בסרט על שושנה דמארי, המלכה שושנה, שזה סרט נפלא של כמעט שעתיים, השם אלתרמן לא מוזכר ולו פעם אחת, הוא כתב את רוב שיריה יחד עם וילנסקי. ומילים שלו מרוטות על קברה. בהחלט, אבל בסרט הוא לא מוזכר. אבל אנחנו היום נתקן את העוול הזה, אז צריך לצלצל פעמיים, דווקא במקור שרה אותו ברוניקה זלצמן, בתיאטרון כל הרוחות, 1939. זה תיאטרון שאברהם שלונסקי המציא לו את השם, כי הוא אמר, אם שולחים אותי לכל הרוחות, שיהיה לי לאן ללכת. או שאם אני שואל חברה, לאן את הולכת בערב, היא תענה לי, אני הולכת לכל הרוחות. אז השיר הזה מתאר את מצוקת הדיור של אז, שבתל אביב וגרו שתיים או שלוש משפחות בדירה, והיה צריך לצלצל פעם למשפחה, שני צלצולים לדייר המשנה, ואקי, בן דוד של אימא, אחיין של סבא, שאתם עוד מעט תשמעו אותו, הוא סיפר לי, אתה סיפרת לי שכשאתם הייתם ילדים, אתה ואחותך גלי ואחיך ערן, שהייתם מגיעים לדירה של דוד נתן בשדרות נורדו בתל אביב, נגיד עכשיו בחופש הגדול, אז הייתם מצלצלים פעמיים בדלת, נכון? הצלצול המשפחתי של משפחת אלתרמן היה פעמיים, אז אולי גם זה... אותה כתובת? בגליל מספר 2? לא, זה היה, בתחנה באמת גרו בגליל, אחר כך בבן עמי ואז בשדרות נורדו, אז יחד איתכם נזכר בשיר ותשירו איתי צריך לצלצל. תופת אני ותופת, הים לא יחדל מלנהוג, אני את פניך זוכרת, כאילו היה זה היום. אוי כמה צחקנו איתם, ראשי הסתרחן מטולטל, היה לימים איזה טעם, כזה של תפוח עם טעם. אמרתי כתובתי היא עדיין, כקודם תיגש לפעמים, צריך לצלצל פעמיים, קומה ראשונה מימים. צריך לצלצל פעמיים, צריך לחכות רגע
ואז נפתחות הדלתיים, ואז נפגשים במפה. צריך לצלצל פעמיים, לבוא ולומר ערב טוב, נכנסתי אלייך בינתיים, כיוון שעברתי ברחוב. וכך עד שבא אותו ערב, שטפו מדרכות רועשות, דבריך יקרוני כחרב, דבריך יקרוני קשות. שתקתי דבר לא ידעתי, ידעתי רק לא לא נכון, נפרדנו לפתע שמעתי, בפתח צלצול פעמון. לרגע החלתי לפתוח, קפאתי בין חושך לאור. מדוע מיהרת לפרוח? מדוע מיהרת אמור? צריך לצלצל פעמיים, צריך לחכות רגע קט, ואז נפתחות הקלטיים, ואז נפגשים במבט. צריך לצלצל פעמיים, שעברתי ברחוב. תופרת אני ותופרת, הים לא יחדל מנהום, אני את פניך זוכרת כאילו היה זה היום. אם פעם יהיה ותבוא שנית ברחוב לעבור, תזכור שבחדר מרגוע, תזכור שדולק בו האור. תבוא כך פשוט כמו נער, דבר לא צריך לחדש, הסבר לא לחוץ ולא צער, סליחה לא צריך לבקש. שירו צריך לחכות רגע ואז נפתחות הדלתיים, ואז נפגשים במבט. צריך לצלצל פעמיים, לבוא ולומר ערב טוב, נכנסתי אלייך בינתיים, כיוון שעברתי ברחוב. השיר הבא גם הוא אלתרמן וילנסקי, גם הוא נכתב במקור לשושנה דמארי. השנה היא 1945, תיאטרון לילה לום, ושושנה היא הזמרת של התיאטרון, ווילנסקי הוא הפסנתרן של התיאטרון, ויש איזשהו שיר שסבא שלי ווילנסקי כתבו ביחד, והוא היה מיועד לשושנה, ואני לא כל כך רצתה את השיר הזה, היא אמרה, מה, זה לא פחות מתחברת, זה לא כך מתאים, זה שיר לא מוצלח. ואתם יודעים, השירים הזה היו צריכים להיות ארוכים, כי זה היה שיר ומערכון, זה היה תיאטרון קברטי, אז תוך כדי שהיו מורידים את המסך, מחליפים את התפאורה, שושנה הייתה עומדת והיה עובר זמן, ולכן חלק מהשירים האלה מאוד ארוכים. והיא לא רצתה את השיר, אבל אני חושב שלא הייתה ברירה. בסופו של דבר, משה ולין, מנהל התיאטרון, דחף אותה לבמה ודי הכריחו אותה לשיר את השיר הזה, על אף חוסר חשק וחוסר רצון, אבל באותו ערב כבר זה היה פעם שנייה ושלישית שביקשו ממנה לשיר את השיר, והשאר היסטוריה. הוא הפך להיות סוג של המנון ביישוב של אז, התקופה של החיילים הבריטים עם הכומתות האדומות, וכשהם היו רואים את הילדים, היו רואים את החיילים עם הכומתות האדומות, היו שרים ביניהם כלניות, ואז השיר גם הבריטים פסלו אותו לשידור ברדיו, אבל אחר כך כמובן אי אפשר היה לעצור את השיר הזה, והוא איתנו עד היום. לא סתם לספר התווים של וילנסקי קוראים כלניות תמיד תפרחנה, ולאוסף של שושנה דמארי קוראים מכלניות עד אור, וזה אחד השירים האהובים ביותר, אז בואו נשאיר אותו יחד, כלניות. הערב בא, שקיעה ביוקדת, אני חולמת ורואות עיניי, הגיא הנער קטנה יורדת, ובני
שקלניות לו את הגן את הפרחים לצרור איתה לקטע ובשבילים המתכסים בטעם אל אמא היא נחפזת וקוראת לה הבית מה הבאתי לך בשר קלניות, קלניות, הקדומות האדמוניות קלניות, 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 מפוללות חינניות שקיעות בטבען ותדחנה אבל קלניות תמיד תפרחנה סוסקות לרוב דהונה ותסערנה קלניות אמיתי ואנה קלניות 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 הדמות התמוניות קלניות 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 מטוללות חינניות שנים עברו שקיעה ברם יוקדת הנערה כבר סבתא ידידה הנה כבר נחבטה לגה יורדת ושוב קלניות פורחות בגן וכשקורת הנערה אליה הביתי סבתא מה הבאתי לה מצחוק ודם הזוהרות עיניה והיא זוכרת שיר מזמור נשכח שדאגו לכל ההגברה, לתומר קמפנר, לדימה ולגדאיה, כל הסוכנות כאן, עשו את העבודה הנפלאה הזאת. אקי להב, בן האליף, סוכרים, תמלמל כיום תמרת, בנה של לאה, חלוצה והבונה, האחות אותה העריץ נתן על עוז רוחה, כותב הספר, הגידים התלמנים, מוזמן לשאת דברים בליווי מצגת, בבקשה. הקהילה איש רב פעלים והוא בעצם איש הייטק אז מאחר שהראש שלו הולך לכיוונים שונים הוא ביקש שאני אשאל אותו מפעם לפעם איזו שאלה כדי לתת איזה כיוון חדש לסיבה אז קודם כל אני רוצה להראות לכם את הספר הנפלא הזה, הגיגים התרממים, עם השם הרב משמעי, כי אפשר להבין שיש פה מחשבות התרמניות, אפשר לחשוב שאקי חושב על אלתרמן, אפשר לחשוב כל מיני דברים נוספים, אפילו יש פה אולי איזו התכתבות עם נתן זך עם המחשבות שלו על, על אלתרמן. ספר אב קרס ומאוד מאוד מעניין. הרבה חוקרי אלתרמן היו יכולים להתקנא
בספר כזה. אפילו הרבה יותר מהספר כלניות שכתבתי לא מזמן על פזמוני האדמה. והשאלה שאני יכולה לשאול אותך זה איך עוברים מהייטק לעיסוק בחקר הספרות, שזה דיסציפלינה בפני עצמה, ואתה העזת וצלחת את את המשימה הזאת. תודה רבה. שתי מילים לפני זה, אני עושה קיבוץ תל עמל, כמו שהזכירו פה כמה פעמים, עיר בגילה, שזה בערך 1.5 קילומטר מערבי בקיבוץ בית אלפא. כלומר, כל המזרחים של העמק, של העמק. כמו בשיר שלכם, בית אלפא על הנעבל. אני נולדתי על הקצה המזרחי, וכיום אני גר כבר הרבה עשרות שנים בקצה המערבי משקיף על נהלל, במקום שנקרא תמרות, בטח אתם מכירים אותו. וזה ממש שיר העמק, הוא גבול בשבילי גם לאירוע הזה וגם בכלל כל החיים שלי. עכשיו השאלה שלך, המעניינת של עצמה, אני עוסק מהרהב הגיגים האנטרמנים, בשירים של ארטרמן, הרבה לפני שעזקתי את הייטק, הייתי בין אולי 6-7 שצבא, קראתי את השירים של ארטרמן, נגע בטור השביעי אז, בשנות ה-50. אחרי זה הגיע שנת 57-8, וארטרמן הוציא ספר שנקרא ספר התיבה המזמרת, אתם מכירים אותו בוודאי. ואני קיבלתי את ממנו מתנה עם הקדשה בגיל 11, שזה ממש, אם תקראו את השירים האלה, הם נכתבו כאילו לילד בגיל הזה. לא ילד קטן ממש, אבל עדיין ילד עם עיניים, ראייה של ילד, ולא אכביר על זה מילים, כי הם קצו לי בסך כל 20 דקות, והם כבר הפכו ל-15. יש שם בספר הזה, למי שקורא אותו, הרבה דברים שהראו ממש במציאות. אתה מתאר אותם ממש לתמונה בקרקס, זו תמונה שהייתה ממש במציאות, ולא נדבר עליה כאן, למרות שזה היה אירוע ממש יפה, נחמד, ואתה מתאר אותו לא בספר את הבעיה מזמרת. לימין גדלתי קצת, ואולי הגליתי קצת את השאלה בכל זאת. ואני מי שקורא בו, אוהב לקרוא, הייתי גם ילד שאוהב לקרוא, ודיברתי גם איתו, ביקרתי אצלו בבית כל קיץ, וגרתי איתו כמה שבועות בבית, ודיברנו המון, המון שיחות, לא על השירה הקנונית שלו כמובן, עליה הוא לא דיבר עם אף אחד, וגם לא איתי, וגם לא היה לגילי אז. יש כאלה שאומרים שהיו לו הרבה שיחות איתו. כן. יש כאלה, אולי ניגע גם מה... כמו שכולם נקראו את גולדה. בפיקציה הזאת, כן. כי יש הרבה פיקציות שקשורות בהיסטוריה שלו. בכל אופן, יש לי בעברי גם פרק בקיבוץ מרחביה, השכן, אתם מכירים גם אותו. גרתי שם, הייתי חבר בקיבוץ מרחביה במשך 10 שנים, אשתי שיושבת פה היא בת מרחביה. אז פחות או יותר התחלתי לחשוב על הספר כוכבים בחוץ, הכרתי אותו בשנה שנתיים קודם גם, והתחילו אצלי המחשבות שממנות כיום את הספר הזה. מה אלתרמן רוצה להגיד בספר הזה? באיזה מובן הספר הזה הוא יצירה שלמה, או ולא קובץ שירים, כמו שהוא רמז בכותרת שלו עליה, וכולי וכולי אולי. נוזבז על זה, זה 2-3 נקודות אחר כך, כי זה חלק גדול מהספר שלי, וזה הוא עושה. והמשכתי לקרוא ולהרהר בדבר הזה, וכשהגיע הקורונה, כשהגיע המחשב, התפרץ לחיינו, התחלתי גם לכתוב את זה בעצמי, במגירה, כל אחד לדעתי אז לא הוציא את זה, פעם בספר. אבל כשהגיעה הקורונה, החלטתי כן להוציא ספר, והייתי פה.
זאת משתי שאלות העניינים. אני, כשעבדתי במוסד אלתרמן באוניברסיטת תל אביב, קראתי, הזדמן לי לקרוא כל פיסת נייר שכתב אלתרמן, לרבות מאות מכתבים. הוא לא הרבה לכתוב מכתבים, אלתרמן, והיה לו רעד ביד, והמכתבים שלו די קצרים ודי מאכזבים את מי שרוצה למצוא בהם עולם ומלואו. אבל בכל זאת ראיתי, לא סתם אמרתי קודם שהוא היה איש משפחה למופת. במכתבים האלה הוא מתעניין בך ובאחותך גלי, שהיא הייתה שחיינית. הוא שואל באיזה מקום היא הגיעה בתחרות. היה לו מאוד חשוב לדעת אם היא הגיעה ראשונה או שנייה וכן הלאה. ומכתבים, למי שמכיר את האיפוק האלתרמני, שהוא לא היה אדם משתפך ומפגין רגשות, יכול להבין כמה, בכל זאת, כמה רגש עצור מאחורי הדברים האלה. כשאלתרמן הלך לעולמו, אני חושבת שהיית לפי הערכתי משהו כמו חייל או... הייתי בקורן אחד, בורסינים. כן. אז זאת אומרת, הכרת אותו היטב, ונפגשת איתו פעמים רבות. אתה יכול לחלוק איתנו קצת זיכרונות מהאיש, מהניחוח של הדברים שהוא השמיע באוזניך? כן, שוב, מה שעושה מזלג. כמובן, יש לי מלא זיכרונות ממנו, כמו שאמרתי, ביליתי איתו הרבה שבועות כל שנה, ואלתרמן בעיקר, רוב הבילויים האלה היו שיטוטים ברחובות תל אביב, ושיחות ארוכות ביותר. ובאים למשל, אני הייתה לי איזו אובססיה בגיל הזה לשמות של רחובות. כל שם של רחוב, הייתי חייב לדעת מי זה הדמות הזו שקורה או מה. האירוע שמסתיים מאחורי זה, והוא היה הרוס על הדיבוי הזה, כמובן, נהנה נורא להרצות לי על כל אחד מהם, ידע המון, והמעניין הוא שהכיף הגדול ביותר שבו היה כשהוא לא ידע את התשובה. ואז הוא היה אומר, לא, את זה צריך באמת לברר, הגיע הזמן, וכמובן בערב היה מרים טלפון מאושרים בחנות הכי גרועים, והשיחה הייתה מתחילה, בן אחותי שואל, מי זה היה אלחריזי, משהו כזה. זה היה בילוי מאוד נפוץ אצלנו. בין השאר, מי שמכיר את השיר על שמות כדירים אישים אבירים, שהוא כתב בספר התיבה המזמרת, אני חושד שהשיחות האלה מסתתרות מאחורי השיר הזה. תקראו פעם, זה שיר פשוט נפלא, שבו הוא מהלל ומשבח את השמות המפוצצים האלה שאף אחד לא יודע מהם, ואומר ששמות כאלה בוודאי שהם היו גדולי עולם. איך קוראים לשיר? השיר נקרא על שמות כבירים של אישים אבירים, מספר התיבה המזמרת, שיר פשוט נפלא. הוא מספר על איזה עיר שנקראת אילון בצעננים. מישהו שמע את השם הזה אי פעם? לא, זה שם יחידאי בתנ"ך, השיר שהייתה על שפת הכנרת, העיר שהייתה על שפת הכנרת, ואתם מגירד אותה שם מאיזה פינה הכי נידחת בתנ"ך, ושתל אותה שם בתוך השיר. כל השמות שם שמות מהתנ"ך, אבל מפוצצים. כל השמות שנזכרים פעם אחת בתנ"ך ואף אחד לא זוכר אותם. כשקודם נתן שר את השירים, ראיתי שאתה מכיר את כל המילים. אתה יודע את כל אלתרמן בעל פה, את כל מוכבים אחרות? זה כך, נראה. הייתי אשר מזונה מידה בשביל זה, אבל אני יודע, כן. בדרך לכאן אני חשבתי שהלחינו שני שירים של אלתרמן
שלא נועדו להלחנה בכלל. אחד זה איתך בלעדייך, ואחד זה השיר שקיעה ורודה בין הג... איך זה נקרא? ערב ירומית. אבל יש עוד רבים כאלה שהיו צריכים להיות מולחנים גם לשירי רגעים וגם מהטור השביעי. אולי תרימו מאיזה מפעל משפחתי ככה, איזה אקסיט כזה. יש לי משהו ידידיה משהו? רוני ידידיה. רוני ידידיה. איך? רוני ידידיה. הוא ממש גורם שירים פנטסטיים מהתקופה הזאת של שיר העמק. צריך לעשות משהו, אני מהמעריצים הגדולים שלו, בכל אופן. הוא כותב נהדר וגם מבצע נהדר. יופי של שירים. אבל כוכבים בחוץ זה הספר הידוע ביותר של אלתרמן. כולם מכירים אותו. ואלתרמן לא התמזל מזלו שיכירו היטב גם את עיר היונה, שבעיניי הוא ספר כביר, אפילו במידה מסוימת עולה על כוכבים בחוץ. יש לך כוונות גם לעסוק בספר הזה? תראי, המגירה שלי היא מלאה גם בעיר היונה. יש שם מקום לספר הערבי הזה, אבל כבר לא יהיה כל כך הרבה. וגם אחרים. אבל עיר היונה בוודאי. אני לא אסגיר יותר מדי הפרטים, אבל בהחלט יש. שירים על ירבות הרוח למשל. כן. אבל יש עוד. אחד מהמחזורים המופלאים. כן, נכון. אפילו יש רמז בשירים על ירבות הרוח בשיר העמק. תכף נגיע לזה. טוב. תראה לנו. כן. סיימנו את הזיכרונות. עוד סיפור קטן, זיכרון, מעיד על האיש אלתרמן. באותה תקופה שהיינו שוטטים ברחובות, הוא היה הולך לסידורים, וכשהוא נכנס לסידורים, אני הייתי ממתין בחוץ. ואני הייתי עד מטורף על מדור הספורט של העיתון על המשמר. תנא בקיבוץ, כמובן על המשמר, קיבוץ של שומר הצעיר. והיה שם מדור ספורט די בשם, עם עורך מיתולוגי בשם ישראל פז, לא יודע אם יש כאן מישהו שעוד זוכר את השם הזה. פוזנצקי. כן, לימים, הוא עבר... שלא, זה לא עושה. הוא עבר למערים בפרקה. כן, כן, הוא עבר לך. בתקופה ההיא, הוא היה... תעברו טיפה שמאלה כדי שיראו את מה שכתוב. לא, צד שני, צד שני. כן. בכל אופן, ישראל פז היה בשבילי סגן של אלוהים. כי קורא את הדיווחים שלו על מי הכניס את הגול של הפועל פתח תקווה נגד הפועל תל אביב וכולי וכולי. אנחנו הולכים בתל אביב, באיזה רחוב, אני כבר לא זוכר איזה, רחוב תל אביבי, שם מרכז תל אביב, ואלתרמן אומר לי, חכה רגע שנייה פה בדלת, נכנס, נעלם בפנים, אחרי 2-3 דקות יוצא, מחזיק ביד, את מי אם לא, את ישראל פז בכבודו בעצמו. מביא אותו ככה, ואומר לי, זה, אומר לי ישראל פז, זה המעריץ הכי גדול שיש לך, ועשה לנו הכרה. דוגמה לתשומת לב שנותן למשורר הגדול לילד קטן שהוא ידע בדיוק מה הוא אוהב ומה חשוב לו. הוא גם ידע מה אתה אוהב לאכול. נכון. כן. טוב, זה היה ארצי המסדה כמובן, כי באמת אין זמן להיעבר מזה. אני רוצה להגיד כמה מילים בכל זאת על שיר העמק, למרות שזה ישב כרגיל מרותק בשבועת דברים של סביבה כרגיל. אני רוצה להוסיף על זה כמה מילים. כמו שאמרתי, אני בשבילי שיר העמק, שיר מאוד מיוחד, למרות שאני אוהב את כל שירת אלתרמן, אבל לשיר הזה יש פינה חמה בלב שלי. שוב, כמו שאמרתי, אני נולדתי בצד אחד של בין בית אב ונעלה, ואני חי בצד השני. יש לך זמן. לא, לא, לא.
שוב, השיר הזה נכתב בתקופה שלא נחקרה מספיק, למרות שהיא נחקרת פה ושם, וזיבה בטח תסכים איתי, של תקופת שנות ה-30, המחצית הראשונה של שנות ה-30, אלתרמן הופך מסטודנט ל... מדי פעם שירים לשלונסקי, שרואה טירון גמור, לאלתרמן הגדול והענק שכולנו מכירים, שנת 38 שיוצא כוכבים בחוץ. שזה נושא הספר שלי, היצירה הזאת. כשקוראים את השירים, הוא הוציא בתקופה הזאת, בשמונה השנים האלה, לא מעט שירים שלא נכנסו לכוכבים בחוץ, וכשקוראים אותם, אפשר לראות בהם כבר את הדברים של כוכבים בחוץ. מאוד מעניין לראות את זה, איך הוא אפילו את השקלא והטריא שלו, מה להכניס ומה לא להכניס לאלתרמן הגדול שהוא הולך ומוליד בשבילנו. ואני עוסק בזה הרבה בספר שלי, לא את שיר העמק, כי יש שם שלושה שירים שהם לא יותר מובהקים, שאותם אני קורא ממש ומבאר אותם שורה שורה. ורואים שם את כל המוטיבים שהולכים לצוד מהכוכבים בחוץ. למשל, השיר כתיאור של מסע הגיגי. השיר העמק הוא בפירוש תיאור של מחשבה של אלתרמן. הוא מתקשר, מדמיין לעצמו את העמק בלילה, הוא מתאר אותו, בא להגיע, הוא מבוא להאמין, לאן הוא מסתבר, שעוד עמק דרך, דן מלמטה, הוא בנה מארמי, דן בנה לתיאור, לילי, רוב השירים שכוכבים בחוץ מתרחשים בלילה. זו סיטואציה לילית, זה אצלו. למשל, כוכבים בחוץ השם, לא במקרה, נכון. בכלל, אצל אלתרמן תמיד כדאי לשים לב לשם השיר. תמיד הוא אומר משהו, מסביר משהו על השיר, מעיר אותו בצורה נכונה יותר. מה לימים, מה בישראל? הערב או הלילה כאביב מולידו של השיר, זמן הפואטיקה, תמיד כוכבים בחוץ. הלילה או הערב, זה הרגע שבו אלתרמן מתכנס בתוכו, מתחיל לחשוב, משוטט ברגיל שלו ומתאר את מה שהוא רואה, לוקח מטאפורות, סמלים מייצגים וכל דבר, ושם כל אחד במקום שלו בשיר. הפרזנטציה לילית בדרך כלל, אני מראה את הספר בעשרות דוגמאות. וגם פה, את הזה, סיטואציה היא לילית. היום כניגודו של הלילה, אני לא אכנס לזה בספר, אני מסביר את זה לעומק. מחלק את ההוויה הפואטית לשניים, יש היום שהוא זמן החוויה, זמן החיים, והלילה כזמן העיבוד שלהם, העיבוד הפואטי שלהם. ואחרון חביב מהשנה החלקית הזאת, הווה מתמשך כזמן הנוצא של השיר. השירים במקומים בחוץ רובם, נקודת המוצא שלהם בזמן הווה, ומתמשך בדרך כלל, כמו שאנחנו רואים פה. פעם נוכל להגיע ומובן אליו ולהסתרע. תכף אני אראה את זה בהמשך השיר, הזמן הוא עובד, הוא מתמשך. עתיד או עבר, אם יש שמיים, תמיד מנקודת מבט של העובד. הלאה, אחריו. הבית השני, ים הדגן מסתרע, שירה את המצלצל, שוב פעם רואה, הכל קורה עכשיו, ממש מתאר את המבט שלו, אני מסתכל ורואה את זה. עכשיו, בשיר השני, פה הזכרתי את השירים לרעות הרוח. אתם רואים פה את המילה על הפסי. הוא מופיע פעמיים בבית הזה. לימים, מה אתה לא כותב? לא הרבה זמן אחרי כתיבת השירות, אחרי פרסום של כוכבים בחוץ, בשנת 40, 41, הוא כותב את השירים על רעות הרוח.
שם יש בית כזה. תראו מה הוא כותב בשם על ראות הרוח. אשרי השירה הכותבת ארצי, היא לחוש, היא דרשה על נפש. אשרייך, אשרייך, לשון חרוצים. שם כזה קצת לא מחמאה, אבל בכל אופן. המשכלת לדחות את הנכר בקרש. אתה יכול להבין את זה? אני בטח לראות את זה כולם. אשרייך, אשרייך, לשון חרוצים. המשכלת לדחות את הנכר בקרש. אשרי השירה הכותבת ארצי, בלי לחוש כי דרכה נחש. ופה ההמשך, הנורא יפה, שווה לראות אותו. ארץ ארץ, מתי לדבר בך מוכן, כמו לא בפנייך, כאילו לא בך. המתי מפליאות ומתמע נחדל, וכאן תמשיך ולא סודות המצווה. זה שיר שמדבר על... על פואטיקה ועל אף פואטיקה, בוא ניכנס אליו. אבל חכמנו וגדולנו וטובי הלב שבין אופזורנו, סליחה, לא זיבה, מצאו שאלתרמן פה סונט או מתקלף או עוקץ את רחל המשוררת. למה היא כותבת ארצי? אין לה בעיה בכלל, היא לא מרגישה שהיא דורכת פה על נחש. בעיניי זה ממש לא נכון. אלתרמן, הוא אפילו, הייתי רואה, אני רואה בתיבה הזאת איזה אירוניה עצמית. הוא עוקץ קצת את עצמו בשיר העמק. מרשרף ורשרף, אין פה מוכח הקיצה. אשרי השירה הגודמת ארצי, הוא אומר, יש כאן יער. אנחנו צריכים להגיע למצב הזה שבו משורר, אנחנו מדברים בשנות ה-30, תחילת הקנביה. משורר יוכל לכתוב את המילים הגדולות האלה, לכתוב מולדת, לכתוב ארצי, בלי לחוש שהוא דרך על נחש, כן? להגיע, להיות נורמלי, להיות עם נורמלי, שיודע לכתוב גם על המילים האלה, שזה עדיין גדול עלינו בתקופה ההיא. ובפירוש, המאמר הזה, מאמר מפורסם של אלתרמן, יש באתר אלתרמן שרוצה, שנקרא... השם תכף אני זוכר. בסוד המרכאות הכפולות כנראה. זה נקרא בסוד המרכאות הכפולות, הוא מדבר שם את הבעיה הזאת של המשורר, ובפירוש מסמן יד לעצמו, הוא אומר, אני רוצה להיות המשורר הזה, הראשון שיצליח לכתוב על הולדת וזה. וכוכבית בחוץ, פה אני אסיים את העניין הזה, כי לדעתי אני קצת מגזים. שיר מערומי האש, אני מפגיש לו הרבה בספר שלי, שיר פשוט חתיכת שיר, תזר, הוא אומר את השורה, אני אותה פה ואני אסף לשחזר אותה מהזיכרון שלי. הנה. באש מושק הפה אשר נגלה לקרוא לאדמה הזאת מולדת. ככה כותב, באש מושק הפה, הנה, יש לו. אשר נקרא לקרוא לאדמה הזאת בורדת. בסדר, לא יצרתי. זה מתוך שיר העמק בסופו של דבר, כן? זה מתכתב עם שיר העמק. גם בשיר תמוז הוא אומר ארצי. נכון. כן, יש כמה כאלה. עכשיו לגבי שיר העמק, עוד דבר קטן. חכמינו נחלקו בשאלה על איזה מעשה שהיה, אני הזכרת, על איזה מעשה שהיה מדובר כאן, מי זה זה שנפל, כזה שירה וכו' וכו'. אנשי עמק ישראל המזרחי, צ"ב אלפא, זה הצד שלנו, הציעו את השוטר הבריטי מפקד תחנת שטה, דאז. איש קיבוץ תל יוסף השכן. סרג'נט משה רוזנפלד, לא יודע אם אתם מכירים את השם הזה, הוא פה נשכח לגמרי, אבל יש בגיבוע עדיין מערה שנקראת מערת רוזנפלד, שמשם ירו בו הפורעים הערבים, אנשי איזה דין אל קסאם דאז, שאלה של היום נקראים על שמם. הם פשוט טמנו לו מערה, באו שם לגנוב שקוליות כאילו בפרדס של בית השיטה, אם אני לא טועה,
ושלחו אותו, התלוננו אצלו, הוא היה שוטר אנגלי בעצם, למרות שהוא ישראלי, והוא יצא על סוס יחד עם לקח שוטר איתו, יצאו שניים על סוסים לבדוק אחרי הגנבים, והם גזרו לו בכוונה קליפות של שקוליות ובטח כדי להוביל אותו למערב, וכך הם הגיע מעניין חפצי בשם ובדלפה הגיע למערה, שהיום נקראת מערת רוזנפלד, מי שרוצה לתאר שם פעם בשבת, תהיו מאוד נחמד, ופשוט ירו בו, הוא שם את השותף שלו בצד עם הסוס, סיום שני הסוסי, והלך ברגל בעקבות הזה, והם פשוט חיסלו אותו וברחו לג'נין. השאר היסטוריה, בשום צד הוא גם אחרי בשנה שנתיים של הסוסים האנגלים, ומהם חיסלו. מה הצרה היא שכל האירוע הזה קרה בערך שנה אחרי שהשיר הזה נכתב? כלומר, זה לא יכול להיות כבר האירוע הזה. לימים, הצד השני של עמק יזרעאל, הצד של מערב, הדביק את זה לאלכסנדר זייד, שהוא הרבה יותר ידוע ומפורסם, אבל הוא באמת עוד יותר מאוחר אפילו, כלומר זה ודאי שגם לא קורה. דידן למשותף, יוסף לובינסקי, הוא בכלל עליו 3,000 שנה אחורה, ליורם בן אחאב, שהוא נהרג בבית ישראל, לפי הסיפור התנכי. צריכים לסיים. אז סיימנו. בכל אופן, בסוף, כמובן, יש את אופי גר המלבוע עם כל הסיפור הזה, ואלתרמן מרצה לנו פה סוג של אף על פי כן ברנרית. ממש ככה זה נראה. מישהו נהרג, מישהו נפל, מישהו לגמרי קונספטואלי, זה לא מישהו מסוים, ברור, ולכן סימני השאלה הם בתוקף על זמני בעצם. לא יודעים מי, זה הקורבן, לא חסר, זה קורבן עוד עד היום, תזרן שם. אבל העמק אתה הלך לישון, אנחנו שום מגיע בכלל. זה בעצם האף על פי כן הבנרי של אלתרמן. תודה. תודה רבה. תודה רבה. אתם רואים את הספר הנפלא הזה עם התמונה שבין לילה לבין שחר, כמו בשיר איגרת. אז צבי בניר רומז לי שהוא רוצה להגיע הביתה לפני חצות. בין שחר ל... בין לילה לבין שחר. אז אנחנו באמת היום את המקשיר נוסף. תודה רבה לאקי על הדברים המחכימים. היוצר נתן סלור מוזמן בבקשה לבצע את השיר שבו אנחנו למעשה נחתום את הלב. עוד חוזר הניגון. בהזדמנות הזו אני רוצה להודות לאלה יד ימינה של מנכ"לית אמירה טובל. תודה רבה לאלה. נתן בבקשה. עוד חוזר הניגון, השיר שפותח את כוכבים בחוץ. השיר הראשון בעצם שפותח את הספר, שנת 38, הלחן הוא כבר משנות ה-70. יש לשיר הזה גם לחן של נח שיימן וגם של נפתלי אלתר, היום אנחנו עם נפתלי אלתר, וכולכם מוזמנים להצטרף לסיום. עוד חוזר הניגון, שזנח פרשה, והדרך עוד אינה נפקחת לאורך וענן בשמיים ואילן בשמיים מצפים עוד לך וברוח והרוח תקום ובתסתת נדדות יעברו הברקים מעליך ולא
פס, אגד את הפיים. כושרה ירוקה, ואישה ביצחוקה, וצמרת קשומת אף הפיים. Thank you.